Si vous avez des problèmes de diabète ou vous voulez régulariser votre taux de sucre dans votre corps, cette émission va vous intéresser. Nous allons parler d'une application qui est révolutionnaire, D2, dans un instant sur Studio Kalita. Israël demain, c'est l'émission des innovations en Israël. Olivier Granilic vous fait découvrir chaque semaine toutes les nouveautés dans le domaine des nouvelles technologies, de la médecine et du social. Israël demain, c'est l'émission qui parle du futur sur Studio Kalita. אמיר גולן, שלום. שלום רב. אנחנו מאוד שמחים לארח אותך פה באולפן של סטודיו קליטה בתל אביב. אתה סמנכ"ל שיווק של אפליקציה או סטארט-אפ, יותר טוב להגיד סטארט-אפ? סטארט-אפ של D2, שזה אפליקציה קצת מהפכנית, או אפשר להגיד? כן. אנחנו נדבר על זה, אנחנו נראה ביחד מה זה עושה ומה זה יכול לעזור לאנשים. לפני זה ולפני שאנחנו נדבר על האפליקציה, אנחנו אוהבים פה בתוכנית להכיר את האנשים שבאים אלינו. אז מי אתה, אמיר? מאיפה אתה בא? מה הרקע שלך? כיף להיות פה, תודה על ההזמנה. אני מגיע מעולמות של ביזנס מסוגים שונים, עולמות של מחירה של אנטרפרייז, מחירה של סופטוור לאנטרפרייז. אוקיי. במקור... כל מיני מילים שאנחנו לא מכירים, אבל אנחנו זורמים עם זה. במקור אני ישראלי, גדלתי ברעות, כיום בתל אביב. אוקיי. ועכשיו אתה סמנכ"ל שיווק של סטארט-אפ שנקרא D2. איך הגעת לסטארט-אפ הזה? קראתי כתבה בעיתון, אחד העיתונים הכלכליים, היה ראיון עם מריוס נחט. מריוס הוא אחד המייסדים של החברה, הצ'אמן של צ'ק פוינט, אחד המייסדים של צ'ק פוינט, והוא סיפר שם על המדע המהפכני שעומד מאחורי החברה, שהגיע ממכון ויצמן. באותה תקופה ככה הייתי בין לבין ושאלתי את עצמי, איך אני יכול לאכול יותר טוב מבחינת תזונה. גם במשפחה, סבא שלי, זיכרון לברכה, היה לו סוכרת. כל הדברים האלה התחברו. זאת אומרת שזה משהו שקשור אליך בכל מקרה, כל הסיפור הזה. קשור גם ברמה האישית, ברמת הבריאות, אבל גם ברמת הסקרנות. והמהפכה ומה שקראתי הדהים אותי, ומשם התחלתי לברר. אז תשתף אותנו. למה אתה חושב שזה מהפכני, האפליקציה הזאת? אני חושב שכל אחד מאיתנו במהלך היום צורך מזון. ארוחת בוקר, סנאקס, בארוחת צהריים וכו', ואנחנו לא כל כך יודעים מה בדיוק הוא מזון שטוב עבורנו ומה הוא מזון שלא טוב. אנחנו יודעים, פחות יודע, אנחנו יודעים ששוקולד למשל זה לא טוב. לכאורה, זה בדיוק העניין. שעד היום הסיפור מה טוב ומה לא טוב מבוסס פחות או יותר על דברים תרבותיים או איזשהן תפיסות, לאו דווקא מבוססות מדע. ואז אי שם מכון ויצמן עשה מחקר לאורך 5 שנים, והראה שאנשים מאוד שונים אחד מהשני. זאת אומרת, אותו שוקולד שאתה הזכרת, יכול להיות שהוא טוב עבורי, אבל הוא לא טוב עבורך. אתן לך דוגמה הפוכה, שאני אוכל תפוח, שאתה יכול לחשוב שהוא דבר שהוא בהכרח טוב עבורנו, תפוח עבורי מקפיץ את רמות הסוכר בדם. אז זה מבוסס על בעצם, הדבר הכי חשוב בזה, זה הרגולציה, אפשר להגיד, של הסוכר בגוף? כן, המטרה שלנו היא לעזור לאנשים לאזן את רמות הסוכר בדם, ובאמצעות זו להיות בריאים יותר. זה מתאים בעיקר לאנשים שסובלים מסוכרת, מסוג 2 או טרום סוכרת, אבל גם יש קשר בין קפיצות של רמות הסוכר למחלות, זה יכול להיות בכלל מחלות מטאבוליות, אבל גם לסרטן, גם למחלות לב. זאת אומרת, זה יכול למנוע גם מחלות. זה קשור גם למניעה של מחלות. כן. אז בואו נתקדם קצת על הסיפור הזה של הרגולציה של הסוכר. איך הגעתם למסקנה הזאת שבעצם צריך לשים לב לזה? הסיפור של הסוכר זה מחלה של המאה ה-20, סוכרת היום זו אפידמיה שכולם מנסים להתמודד איתה ולא בהצלחה. זאת אומרת, אם מסתכלים היום קרוב ל10% מהאוכלוסייה בכל מדינה מערבית סובלים מסוכרת. פי 2 או פי 3 אפילו סובלים מטרום סוכרת. זה מחלה של, כאילו, השנים האחרונות? כן, זה מחלה של העשרות שנים האחרונות. בגלל מה שאנחנו אוכלים, או בגלל הסוג של המאכלים שאנחנו אוכלים? בעיקר בגלל הסביבה. הסביבה מורכבת מהפעילות שלנו, מהתזונה שלנו, רמת הפעילות הגופנית שלנו, מהצורה שבה אנחנו מתנהלים ביום-יום, בהחלט. ולכן רואים עלייה משמעותית במחלה ובמדינות מפותחות,
ואין כל כך דרך להתמודד איתה. זו מחלה שמנסים לנהל, בגלל זה יש את המונח לנהל את הסוכר. אנחנו מסתמכים פה על מדע שפותח במכון ויצמן, נחקר והטכנולוגיה שפותחה במכון ויצמן, שבאים ואומרים, אחד, אנחנו שונים אחד מהשני. אוקיי, כל אחד יש לו תעודת זהות אחרת. כל אחד אוכל, הוא מגיב אחרת. אוקיי. הדבר השני, ויצמן גילו שאפשר לחזות את תגובת הסוכר בדם למאכלים מסוימים. אוקיי, איך? אוספים עליך מידע. איזה סוג של מידע? מידע רפואי. אוקיי. מידע אישי התנהגותי. והדבר הכי חדשני שקרה בזמנו במחקר זה הרכב חיידקי המעי שלך. אוקיי. מה זה אומר המילה המפחידה הזאת? מייקרוביום, זה המונח. מה שכל אחד מאיתנו יש בתוכו מאות טריליונים של חיידקים. זה קצת התעודת זהות התזונתית של הבן אדם בעצם. זה תעודת זהות שלנו, ואנחנו שונים אחד מהשני. אוקיי. יכול להיות שיש לך הרבה מאוד חיידקים שלא נמצאים אצלי. בשונה מגנטיקה של הבן אדם, שאנחנו די דומים בגנטיקה שלנו, גנטיקה של החיידקים יכולה להיות מאוד שונה, ועוד יותר מעניין, ניתן להשפיע ולשנות אותה גם באמצעות תזונה. הבנתי. זאת אומרת שזה לא משהו קבוע. נכון, נכון. זה לא משהו קבוע, אבל אפשר לשנות את זה. אפשר לשנות. ברגע שלומדים את הפרופיל שלך, על כלל המשתנים האלו, ניתן באמצעות כלים טכנולוגיים, שנקראים Artificial Intelligence, AI, ו-Machine Learning, להסתכל על הרבה מאוד מידע, ולתת תחזית. אוקיי. עכשיו, שאתה תאכל את התפוח, האם אתה הולך להקפיץ את רמות הסוכר בדם, או לא הולך להקפיץ רמות הסוכר? אז זה לא כל כך לשנות את מה שיש לך בגוף, זה יותר לחזות מה תהיה התגובה. זה המוצר הראשון. זאת אומרת, החברה בלונגרן, היא רוצה, אנחנו היום יש לנו כבר מידע מאוד מאוד ייחודי על הרכב חיידקי המעי, כנראה המידע הכי מעניין בעולם. אוקיי. ואת המידע הזה אנחנו חוקרים ובודקים. אז איך עשיתם את החקרות, כאילו, איך את המחקרים האלה? אז יש גם מחקרים קליניים. אנחנו חברה שאנחנו אומרים, קודם כל אנחנו מוכווני מדע. מה שהמדע לא מאשר, אנחנו לא אומרים. אוקיי. אז מכון ויצמן, כאחד מכוני המחקר המובילים בעולם, יצא עם פרסום במגזין מוביל בשם סל ב-2015, ותיאר את מה שפחות או יותר תיארתי לך עכשיו. בהמשך היו ניסויים התערבותיים, זאת אומרת, נתנו לאנשים לאכול על בסיס אותו אלגוריתם, וראו שהוא מאוד אפקטיבי. זאת אומרת, לקחתם אנשים ובאמת עקבתם אחרי מה הם אוכלים, ואיך מגיבים לכל מאכל. נכון, וראינו שזה עובד יפה, בטווח קצר, והיום אנחנו מעורבים במחקרים לטווח ארוך, גם עם מכון ויצמן, גם עם ג'וזלין דיאביטיס סנטר, שזה מרכז מחקר הדיאביטיס, הסוכרת, בארצות הברית אולי מספר אחת. לאחרונה פרסמנו מחקר עם מיו קליניק, שזה ארגון הבריאות המוביל אולי בארצות הברית, באותו נושא. אנחנו מחדשים כל הזמן את המדע ורוצים להראות שהאלגוריתם עובד והוא יכול לעזור לאנשים לאזן את אז בעצם עשיתם מחקרים, הגעתם לתוצאות, הגעתם לאלגוריתם, נכון? כן. והאלגוריתם הזה, עכשיו אתם שמתם את זה באפליקציה בעצם. נכון, ופה הייתה דילמה, כי זאת אומרת, יש לך איזושהי יכולת לשאול את האלגוריתם, מה אני צריך לאכול. וזה לא רק מה טוב לי ומה טוב לי, זה יותר איזה שילובי מזון אני יכול לאכול. כי גם אם התפוח לא טוב עבורי, יכול להיות שבאלגוריתם אני מוצא דרך לאכול את התפוח ביחד עם שומן מסוים או חלבון מסוים, שקדים, מגוזים, טחינה, ובזה לאזן את הקפיצות. ואז יש שאלה שהיא מסחרית, איך מנגישים את זה לאוכלוסייה, האם באמצעות אפליקציה, האם דרך ביקור במרפאה ומפגש דיאטני. כי זה מידע שרופא יכול להשתמש בזה גם. נכון, ולשם אנחנו הולכים, בסוף החברה רוצה להיות מה שנקרא Standard of Care. אוקיי, אז בינתיים אתם עשיתם אפליקציה. עשינו אפליקציה. שאפשר להוריד. אפשר להוריד. בחנויות של האפליקציות של כל הטלפונים ניידים, אני מניח. אז איך זה עובד בעצם? התהליך הוא די פשוט, אתה הולך לאתר אינטרנט, day2.com, היום הוא פתוח לפעילות בישראל ובארצות הברית, בהמשך למדינות נוספות. אתה מזמין את המוצר, הוא מגיע אליך הביתה באמצעות שליח. איזה המוצר? זה ערכה לבדיקת צואה, זו הדרך היחידה היום לבדוק איזה חיידקים יש לנו בתוך המעי. כן. וברגע שקיבלנו את השליח שולח את הבדיקה למעבדה שלנו, המעבדה נמצאת, יש לנו מעבדה בישראל, יש לנו מעבדה בארצות הברית. בדיקה מגיעה למעבדה ועוברת תהליך של מה שנקרא ריצוף גנטי מאוד מאוד מקיף. זאת אומרת, אנחנו מגלים מה יש. של החיידקים. כן. בשונה מריצוף גנטי של האנשים, אנחנו רואים, אותנו מעניינים החיידקים. אוקיי. הבנו איזה משפחות ואיזה הרכבים. בנוסף, ביקשנו מהמטופל למלא שאלון אונליין.
אוקיי. שהוא מספר לנו על ההתנהגות שלו, קצת מידע אישי, מה הוא אוכל, וגם מידע של רפואי קצת. אנחנו רוצים לדעת תוצאות של בדיקות דם. אם הוא עושה ספורט, לא ספורט, גם זה חשוב. נכון, גם זה חשוב. אוקיי. למדנו את הפרופיל שלך, למדנו את הפרופיל החיידקי, לקחנו את הכל, העלינו את זה לאלגוריתם, ועכשיו אנחנו יודעים להנגיש לך את התוצאות. זאת אומרת, אימייל. כן. התוצאות מוכנות. ואז אנחנו אז מה אני מקבל באימייל? אנחנו מזמינים אותך לפגישה, לשיחה טלפונית עם תזונאית, שמסבירה לך איך לעבוד עם האפליקציה, ואתה יכול להתחיל לפתוח את האפליקציה, וכל התוצאות שלך מוזנות בפנים. זאת אומרת, מה אני רואה כשאני פותח את האפליקציה? זה תפריט כאילו? זה תפריט מה אני צריך לאכול, איך אני צריך לאכול? אז זה פחות תפריט, כי הדברים הם מאוד דינמיים, אבל אנחנו כן מאפשרים לך, יש שם רשימת מזונות אינסופית, שאתה יכול להסתכל על כל פריט מזון, ולראות את הציון עבורך. האם הוא צפוי להקפיץ לך את רמת הסוכר או לא. אתה יכול להרכיב ארוחות, כי בסוף רובנו אוכלים מספר פריטי מזון כארוחה ולא פריט בודד, ואז אתה רואה ציון על ארוחה, ואתה גם זה דינמי, אתה יכול להיכנס ולשאול ולשחק. אז יכול להיות שאני אגלה שאני יכול לאכול כמה שוקולדים שאני רוצה ביום. בהיבט של הסוכר, למשל, גלידה עבורי לא מקפיצה את רמות הסוכר. שוקולד לא תמיד מקפיץ את רמות הסוכר, אבל האם יש בזה את הערכים התזונתיים המתאימים? לאו דווקא. האם הערך הקלורי היומי שלי מאפשר לי לאכול את זה? לאו דווקא. אז בסוף, הראייה, מהי תזונה נכונה, היא ראייה קצת יותר הוליסטית. כרגע אנחנו מתמודדים עם האתגר של הסוכר בעיקר, כן. ונותנים את הכלי הזה גם לדיאטניות בקליניקה. אנחנו משיקים עכשיו פרויקט עם קופת חולים כללית, למשל. בן אדם רוכש את ה-day 2, מקבל את הערכה, עושה את כל התהליך, מקבל את התוצאות, ואז הוא נפגש עם דיאטנית קלינית. כן, צריך ליווי של מישהו מקצועי בכל מקרה, ובלי זה גם אפשר לעשות, או שבאמת חייב איזה ליווי. אפשר, זה תלוי בבן אדם, יש אנשים שמסתדרים עם אפליקציה, ומגיעים לתוצאות מצוינות, ומדווחים שהם הורידו את ערכי הסוכר בצורה משמעותית, רמת האנרגיה שלהם עולה, הם מרגישים מרמים. האם זה מתאים גם למישהו שכבר חולה סוכרת? כן, בהחלט. אנחנו קודם כל מתמקדים באנשים שצריכים אותנו הכי הרבה, וזה אנשים שחולה סוכרת, טייפ 2, לא מסוג אחד, נעורים. כן. ושם אנחנו יכולים בהחלט לעזור, טרום סוכרתיים, זה הקהל שלה ואנחנו מכוונים. יש לנו גם הרבה אנשים אחרים שנהנים מהתוצאות של איזון רמות סוכר, אנשים בריאים, אנשים שבאים על וולנס, ספורטאים, יש לנו ספורטאי על, מעבד שחקני הסגל האולימפי הישראלי, שחקני NBA, עומרי כספי. כל מיני אנשים שצריכים את זה גם בשביל הפעילות הספורטיבית שלהם. זה עוזר גם לחזות? זה שאלת הקסם, שאלת $1,000,000. שאלה שכולם שואלים. מנגנון האיזון רמות הסוכר הוא קשור בהחלט למנגנון ההשמנה ולכל נושא הרעב. ברגע שהסוכר קופץ, אז הוא גם יורד. ושהוא יורד, אנחנו בדיוק השלב שאנחנו נהיים רעבים, רצים למקרר וחוטפים איזה משהו. אז אם אנחנו אוכלים תזונה מאוזנת, אז אנחנו פחות רעבים, ואנחנו יכולים לשמור על דיאטה יותר סבירה ושפויה. עם זאת, בשביל להרזות, אתה צריך גם לשמור על ערך קלורי, לעשות פעילות גופנית, עם מצב לחץ. כן. אז אנחנו נזהרים. זה לא קסם. אין קסמים. אין קסמים. זה לא קסם. אז יש כבר תוצאות, יש לכם כבר תגובות של אנשים שבאו ואמרו, וואו. כן, כן, יש תוצאות נפלאות, ואחד הדברים שהכי כיפים לעבוד במקום כמו day 2, זה שאתה נוגע באנשים, ואתה עוזר להם להיות בריאים יותר. כן. והם באים ואומרים לך, תשמע, הייתי עם HbA1c 8.1, ובתוך 8 חודשים ירדתי לאזור הבריא, לאזור 5-6, או כן. טרום סוכרתי 6-2, שיניתם לי את החיים. כן. אז יש לנו כבר עשרות אלפי לקוחות, בישראל בעיקר, אבל גם בארצות הברית. הפידבקים שאנחנו מקבלים לרוב הם מצוינים. אז אנחנו יכולים להיות גאים, כי זה תוצר ישראלי לגמרי? כחול לבן, ויצמן, day 2, מי שהקים את החברה, יובל, מריוס ולי, ישראלים, ציונים, אוהבים את ישראל, ואנחנו מאוד מאוד מאמינים שמה שיש לנו ביד הולך לעזור לעוד הרבה אנשים בישראל, אבל גם בכל העולם. בעתיד, מה אתם רוצים עוד לגלות או לעזור? איך אתם רוצים להמשיך את הפרויקט הזה? אז מבחינת ניהול כל נושא הסוכר, אנחנו רוצים להיות ה-go to, ה-standard of care. זאת אומרת שבכל קליניקה שבן אדם מגיע ונכנס לראות רופא ויש לו איזושהי בעיה מטאבולית או סוכר ברמה גבוהה, קודם כל שילך ויעשה day 2, יחזור אחר כך עם טיפול של התזונאית, לאורך זמן, נראה תוצאות טובות. זאת אומרת שזה באמת כמו תחופה כמעט. טיפול, כן. טיפול. כן, נכון. כן.
מעבר לזה, אנחנו אוספים הרבה מאוד מידע שהוא מאוד מעניין על החיידקים, כי כל בן אדם שעובר אצלנו, אנחנו לומדים בעצם איזה חיידקים יש. המידע הזה יכול לאפשר לנו להגיע בעתיד גם עם פתרונות בתחום של דיאגנוסטיקה, בתחום של טיפול תרופתי כזה או אחר. אז באמת, התחום הזה של חיידקים הוא מאוד חדש, בגלל זה עוד לא שמענו עליו יותר מדי, אבל הוא תחום נפלא, הוא מאוד מאוד מבטיח, ויש לנו היום יתרון יחסי מאוד משמעותי ביחס לשחקנים אחרים, אנחנו רוצים לממש את הפוטנציאל. זה חברה גדולה היום? לא, אנחנו עדיין סטארט-אפ, קרוב ל-50 פלוס אנשים, גם בעדנים ליד הוד השרון, יש לנו מעבדה ברחובות, יש לנו משרד קטן בארצות הברית, מחפשים כל הזמן מתרחבים ומגייסים אנשים, מחפשים את האנשים הכי טובים. אתם מתכוונים גם להגיע לצרפת? כי זה מוצר שהצרפתים, אתה יודע, מאוד אוהבים, מאוד שומרים על הבריאות שלהם ומאוד על התזונה שלהם. כן, כן. אנחנו גם לצרפת נגיע, בהחלט. אוקיי. טוב, תודה רבה. תודה שבאת והסברת לנו על המהפכה הזאת של Day2. איך אפשר, יש אתר, אני מניח, Day2? Day2.com. אפשר בישראל, אפשר בארצות הברית לרכוש, ואם אתם מצרפת, אז נרשמים לניוזלטר, ושנגיע לצרפת, נעדכן. תודה רבה, ואתה תוזמן גם לבוא להודיע לנו על זה. בפעם הבאה בצרפתית. בצרפתית, תודה רבה, זה יהיה יותר קל בשבילי. תודה רבה, merci beaucoup de nous avoir suivis pour cette émission de Israël demain. Nous nous retrouvons bien entendu la semaine prochaine pour un nouveau numéro. À bientôt, bye bye. Israël demain, c'est l'émission des innovations en Israël. Olivier Granilic vous fait découvrir chaque semaine toutes les nouveautés dans le domaine des nouvelles technologies, de la médecine et du social. Israël demain, c'est l'émission qui parle du futur sur Studio Kalita.